ערב טוב, זה התדריך לרצי מקצה 23 קילומטר במרוץ תמנע של מרתון ישראל. אני ניב שושן מבית הספר לריצת תרים, ואני אספר לכם היום על המסלול. אנחנו מתחילים באגם, בריצה על שטח די שטוח, עוברים ליד עמודי שלמה, חוצים את הכביש פעם אחת, ואז חוצים פעם שנייה ומגיעים לגבעת בורק. שם אנחנו פונים צפונה, עוברים שתי תחנות מפנקות, ואז נכנסים לשטח די הררי, עד קילומטר 16, משם גולשים בצורה די מתונה עד לסיום. זה גרף הגבהים של המסלול, אתם רואים שאנחנו במגמת עלייה מאוד מתונה עד קילומטר 16, שם יש עלייה קצת יותר תלולה, ואז משם אנחנו גולשים פחות או יותר עד לקו הסיום. החלק הראשון של המסלול עד לעיה עמודי שלמה מאוד שטוח ונוח, אחריו אנחנו, הנה אלה עמודי שלמה, אחריו אנחנו עולים על גבעה קטנה ויורדים ממנה, חוצים כביש אחד, שם דרך אגב רצי התשע עוזבים אותנו, ואז חוצים עוד כביש, יש המרשל שיפנה את רצי ה-14 שמאלה, ואנחנו ממשיכים ישר פחות או יותר מזרח לכיוון גבעת בורג. גבעת בורג שהיא גבעה מאוד אופיינית בצורתה, זאת גבעת בורג, רצי ה-34 יפנו ימין החזק דרומה, ואנחנו נמשיך צפונה לנחל רחב וחולי, ונרוץ עליו קילומטר 800, ממש על משהו שמרגיש ממש כמו חול ים. זה קצת יותר לאט, זה קצת יותר מציק בכפות הרגליים, שימו לב. אחר כך מגיעים לתחנת המרכבות, שם נתאושש, רצי ה-34 יפגשו אותנו שם שוב, ונמשיך מערבה קצת על אספלט, ואז נרד חזרה לשטח, לסינגל. השטח נעשה קצת יותר הררי, ואז אנחנו מגיעים לתחנת הקשתות. זאת בעצם הזדמנות חשובה מאוד למלא מים, אתם חייבים לצאת מנה לפחות עם ליטר מים, כי התחנה הבאה תהיה במרחק של 6 קילומטר, ויש עלייה די משמעותית במהלך השישה קילומטר האלה. גם הקטע הזה אחרי תחנת הקשתות הוא קצת יותר טכני ותלול וסילאי, אז תגיעו אליו מוכנים, לא להשתולל בעלייה, יש עוד כמעט 10 קילומטר עד הסיום. קילומטר 16 הוא סי הגובה, ומשם אנחנו מתחילים ירידה די מתונה, פה ושם מדרגות סלע, טכני בינוני שכזה. שימו לב שאתם רצים בירידה, היו פה מרשלים שהסתכלו לאזור הזה ויראו שהכל בסדר. כאן אנחנו מגיעים לתחנה, תחנת רענון, שבו תפגשו את רצי ה-14, ותמשיכו דרום מזרחה עד לתחתית העלייה האדומה. זאת בעצם העלייה האחרונה של המסלול. שימו לב שאתם לא משתוללים, ומשם יש ירידה, בעצם הירידה פחות או יותר עד הסוף, עד הבקעה. אנחנו קצת עייפים פה, אז בואו נשמור על ערנות כדי לעשות את הירידה הזאת כמו שצריך. תחנה האחרונה כמעט 3 קילומטר לפני הסיום, גם רצי התשע מצטרפים אלינו, ואנחנו כבר שומעים את המוזיקה ומגיעים לאגם, וזה סוף המרוץ. כל הכבוד, להתראות.